אם גם אתם מתלבטים האם אתם פרפקציוניסטים או לא, והאם זה טוב להיות כזה או שזה לא כל כך נורמלי, אז זה הזמן לומר שלום לדוקטור מוטי משיח ולדוקטור דורית רונן. שלום לשניכם. שלום. מוטי, בוא נתחיל איתך. בוא נתחיל עם האבחון הכי גס והכי בוטה. האם זה טוב או רע להיות פרפקציוניסט? תלוי למי. לאדם עצמו, לחברה או לסביבה הקרובה. אז בוא ניקח אותם אחד-אחד, אותו, את החברה ואת הסביבה. בתור עובד, אם יש לך עובד שהוא פרפקציוניסט, אני חושב שהמערכת מרוויחה מזה. אם יש לך אדם קרוב שהוא פרפקציוניסט, קשה מאוד לעמוד בציפיות שלו. רגע, בוא חכה רגע. אמרת שהחברה מרוויחה מזה אם יש עובד שהוא פרפקציוניסט. כן. האם זה לא מגביל אותו גם בתחום העבודה שלו? האם זה לא מאט את הקצב שלו? האם זה לא גורם לסכסוכים סביבו? האם זה באמת רק טוב שיש לך עובד פרפקציוניסט? זה לא רק טוב, אבל זה בעיקר טוב במובן שמידת האחריות שלו במחויבות שלו לעבודה היא גבוהה מהרגיל. יש אנשים שסוחפים אחריהם בעקבות הדבר הזה, גם את האחרים, לעמוד בסטנדרטים יותר גבוהים. למעביד, לצורך העניין, זה כן טוב שיהיה לו עובד מהסוג הזה. דורית, את היית מקבלת פרפקציוניסט לעבודה אצלו? זה תלוי. באמת, כפי שמוטי אמר, הם עושים את העבודה שלהם באמת על הצד הטוב ביותר. לפעמים הדרך, אם הם עובדים לבד, אז אולי הייתי שוקלת יותר לקבל בקלות. אם הם עובדים בצוות, זה קצת יותר בעייתי. כן, כי מן הסתם הם פחות גמישים, הם יותר קפדנים, הם חושבים שהדרך שלהם היא הדרך, והם מצפים שכולם ילכו לפי הדרך שלהם. זה יוצר קצת בעיה עם עבודה עם אנשים. מה קורה בתחום האישי, מוטי? בתחום האישי, הקושי בלעמוד בציפיות שלהם ובסטנדרטים שלהם מאוד מאוד מתסכל, כי הם מציבים סטנדרט מאוד מאוד גבוה, וברגע שאתה לא עומד בסטנדרט הזה, קודם כל אתה זוכה לביקורת מצידם, דבר שהוא לא נעים כל כך להיות ליד אדם כזה. יחד עם זאת, יש אולי איזשהו סוג של בנפיט, גם ברמה האישית, כי יש מישהו שהוא אחראי, שהוא לוקח על עצמו את האחריות, שהוא מוביל את המהלכים לצורך העניין. עדיין קשה להיות בחברתם. לא פשוט להיות ליד אדם כזה. דוקטור רונן, יש לי הרגשה שמוטי הוא פרפקציוניסט. יש לו איזה... אני רואה איזה נטייה להגנה. לא, אבל אולי תשלפי לנו דוגמה, סיפורית, כדי שנבין במה מדובר. דוגמה לזוגיות כשאחד מבני הזוג הוא פרפקציוניסט. אוקיי. זוג, באמת, לצורך העניין, ניקח שהגבר הוא פרפקציוניסט. הוא מצפה שאשתו תמיד תעשה לפי דרכו, ואם היא לא עושה, יש ביקורת, גם אם היא מאוד משתדלת, הביקורת לא פוסקת. אף פעם זה לא מספיק טוב. המריבות בלתי פוסקות. הוא זה שצריך להחליט, והוא זה ששולט. אף פעם אי אפשר לרצות אותו. הוא מאוד ביקורתי. הוא מאוד לא גמיש. וזה מאוד מאוד הוא גם מבחין בפרטים שמישהו אחר לא היה רואה אותם. נכון, מעצם המילה פרפקציוניזם, כפי שאנחנו רואים, הכל צריך להיות פרפקט, ובאמת זה מתיש, זה פשוט מתיש. אני מנסה לבדוק איתכם ביחד באיזה תחומים לפרפקציוניזם יש יתרון, ואני... זה תמיד מעביר אותי לכל מיני הנדסה, מלאכת הנדסה זהירה. אני לא יודע, איפה יש יתרון ממשי? בהרבה תחומים, זאת אומרת, מתחום המחקר וכלה בתחום הייצור. זאת אומרת, ברגע שהמוצר שאתה מוציא הוא מוצר מושלם, זה יכול להיות בכל תחומי הייצור, ואו במחקר לצורך העניין, שאתה מסתכל על כל הפרטים הקטנים, יש לזה סוג של איזה בנפיט. אבל אני חושב על זה שחוקר עם מעוף, לעתים עושה קיצורי דרך, לעתים הוא מרשה לעצמו להעז, לא יודע, לקפוץ קדימה, להביא, ופרפקציוניסט, זה צריך להיות נדבך על נדבך על נדבך, וזה ברור, ויש בזה משהו מעכב, נכון? נכון, נכון. יש את הפלוסים ויש את המינוסים.
באמת הוא מאוד דקדקן. הוא לא יעשה קיצורי דרך, שזה לטוב ולרע. במדינת ישראל, שיטת הסמוך והקיצורים. כן, אנחנו צריכים כמה כאלה. כן. אז יש לזה פלוסים ומינוסים. יש מקרים, דוקטור משיח, שבהם אתה היית ממליץ לפרפקציוניסט ללכת לטיפול, שבהם זה דורש, זאת אומרת, מדובר במקרה קליני והוא דורש טיפול? בדרך כלל הפרפקציוניסטים לא מגיעים לטיפול, הם מגיעים לטיפול רק כשהם נשברים, זאת אומרת, בניגוד לאחרים שיכולים להיות, נניח, כמו שיח שאם הרוח זז, מכיוון שהם יציבים, הם סוג של עת שאם הוא נשבר, הוא נשבר. אני רואה אנשים שנמצאים באמת בשנות ה-40 וה-50 לחייהם, בתפקידים חופשיים, שפתאום כל המערכת קרסה והם מפתחים איזושהי תמונה דיכאונית מאוד מאוד קשה. ואז הם מגיעים לטיפול. באופן כללי הם לא מגיעים לטיפול, אלא אם כן הם נמצאים באיזשהו משבר מאוד מאוד קשה, והמשבר שלהם בדרך כלל, אם הוא פורץ, הוא קשה. או לחילופין, שאשתו שולחת אותו, או מכריחה אותו, כלומר בזוגיות. כשזה טיפול זוגי, כשזוגיות מתמוטטת. בדיוק. תגידו, הסיפור הוא גנטי או סביבתי? באיזה רגע הפרפקציוניזם נולד? אני לא יודע איפה הוא נולד, אני רק יודע שזה משהו התפתחותי לאורך השנים, זה לא משהו בנקודת זמן מסוימת. האנליטיקאים יגידו לפי הפרוידיאנים שבגיל 3, בתקופה האנלית, שאתה שולט על הצרכים והשליטה והצורך בשליטה, שם המקור של הדברים. אני כן חושב שיש משהו סביבתי, משפחתי, כי כשאנחנו גדלים יש עניין של חיקוי וצפייה, אנחנו רואים את המבוגרים, אנחנו רואים איך הם עושים את הדברים, אנחנו מחקים אותם בתור ילדים. כך שאין איזשהו משהו אחד מסוים שאני חושב שמשם זה נולד. ואין מרד הנעורים? זאת אומרת שאם האבא הוא כזה מעצבן פרפקציוניסט, אז אני הולך להיות הברדקיסט הכי גדול שנולד? סליחה. יש, ואני רק רוצה לומר, גם אם אתה הברדקיסט הכי גדול, בעצם זה סוג של תמונת ראי. זאת אומרת, אם לקחת מילה ושמת אותה מול ראי, וכל האותיות התהפכו, עדיין זאת אותה מילה. זאת אומרת, אם אתה הברדקיסט כתגובה פרפקציוניסט, השורשים שלך עדיין משם. קיצור, אי אפשר לצאת ממכם. אנחנו יכולים לזהות ילד שהוא פרפקציוניסט, או זה משהו שאנחנו יכולים לזהות? איך? אנחנו רואים שכל המחברות שלו מאוד מוקפדות, הילקוט שלו מאוד מסודר, הוא אף פעם לא יהיה אחר, דברי המורה כדברי אלוהים חיים, ואין ימינה ושמאלה, בוודאי. יש משהו, עוד פעם, באמת, הזכרתם את זה בחצי מילה, בפרפקציוניזם שהוא נגד הדימוי הישראלי. הוא נגד הדימוי הישראלי, הוא נגד, הפרפקציוניסט הוא לא מאלתר טוב. הוא לא מאלתר טוב, הוא לא יסתדר, הוא יכול להיות, נגיד בצבא, הוא יהיה קצין שיבצע פקודות נהדר, אבל הוא לא יהיה זה שימצא את המהלך האסטרטגי המבריק וידע איך לאגף את המכשול, נכון? זאת אומרת, אני לא יודע, זאת אומרת, זה משהו שהוא, היינו צריכים איזשהו תגבור. היה לנו דבר כזה, העלייה היקית בעצם הייתה איזושהי הזרקה פרפקציוניסטית, נכון? נכון, נכון, ויש באמת את הצאצאים שלה שחיים בינינו, זאת אומרת, גם בחברה הישראלית כמובן שיש פרפקציוניסטים ויש יקים, ויש את האיזון הזה. מוטי, איפה נמצא יותר, גברים או נשים? אני חושב שהחלוקה היא די שוויונית בין המינים. ולגבי מה שאמרת קודם, זה תלוי בחברה. נניח אם אתה פרפקציוניסט ואתה בהודו, אתה לא עושה עם זה דבר. אבל בחברה המערבית יש לזה כן איזשהו תגמול, לפחות היום. זאת אומרת, אנשים שהם פרפקציוניסטים וקצת נרציסטים, זה הכל עניין של מידתיות בסיכומו של דבר. זה אבן חשובה בפורמט של כל מנהל כמעט. אני לא מכיר אנשים שהם בדרגות ניהול שלהם מידתיות מסוימת של פרפקציוניזם. אתם הבנתם? זה ננו חיים, זה לקחת את המרכיבים הקטנים ולדייק איתם. שם העתיד בפרפקציוניזם, לשם אנחנו צריכים לנוע במדינת הפרטאץ' שלנו, או לפחות לקחת מזה משהו, זו המסקנה שלי. לא לזוגיות. לא לזוגיות. סיכמתי נכון? תודה רבה לכם. תודה רבה. בבקשה.